איך היה לישון אתמול? פעם ראשונה אדם חופשי. הוא לא נראה כמו התמונות הזכורות מזמן המעצר או הכלא, בתיק שהסעיר שנים רבות את המדינה כולה. אני רצחת או אנסתי, אז אין לי תקווה. אבל יש לי תקווה, ברוך השם. 27 שנים אחר כך, סולימאן אלביד, שהורשע ברצח ואונס הנערה חנית קיקוס, בן 72, צנום, אבל לא מפסיק לחייך, בבית אמו הקשישה ברהט. תודה רבה, תודה לחבר'ה, אני מרגיש טוב. כן. אני גם שמח. כולם באים, לא יודע, בפרשבה, בדימונה, מערד. באמת. במשך שנים הוא מכחיש. ההרשעה הגיעה אחרי ראיות שחלקן הוטל בספק. התיק חזר פעמיים לדיון במחוזי ופעמיים בעליון. בתחילה הורשע אלביד באונס, אבל זוכה מרצח. תגיד לי, על מה? תגיד לי, על מה? אם הייתי עושה, כן, אני אסתער ואני... לא יודע מה. אז הוא שחזר, אבל אמר שזרק את הגופה מהרכב ליד מזבלה. היא נמצאה רק שנים אחר כך, במקרה קילומטרים רבים משם, באתר בנייה ליד באר שבע. אבל הוא מסרב לשקוע במה שעבר עליו במשך שנות דור. אני לא יכול לעשות שום דבר. מה אתה עושה? כן. מה אתה חוזר? אבל אתה... אבל אתה יכול... עוד 27 שנים עוד. אם באמת לא עשית, להצטער שהיית כמעט 30 שנה בכלא. אני אזרום עם זה, אני לא אסתער על זה. גם כשהוא יושב 27 שנים, אז ידעתי שיש, שהמשטרה והפרקליטות והשופטים הצביעו עליו שהוא השם והוא הנוצח והוא על הצח. אני לא מרגישה שזה הוא. עורך דינו של אלביד, אביגדור פלדמן, אמר הערב שהוא מתכוון להגיש בקשה למשפט חוזר, לדבריו על בסיס ראייה חדשה ועיוות בחקירה. שיעשה משפט חוזר, כי את האמת יצא לאור. היום אמר סולימאן שלא עיקו אותו בחקירה, מדוע הודה? חומר הזה, שיטות החקירה שהפרידו עליו, ו12 ימים ללא שינה, ואיומים. ומדובב מביא לו סיגרת חשיש ואומר לו תעשן אחרי כמה ימים שלא עשן. הוא אומר להם, שמע, אני ראיתי את הסרטונים של החקירה ואני ראיתי מה היה שם בסרטונים. זה התעללות ממש, לא הרביצו לו, אבל התעללו בו. הבן אדם מאמין בעצמו, מאמין. אם הוא לא היה מאמין, לא היה צורך. שבוע. משפטו הזכיר בימים האחרונים ללא מעטים את משפט רומן זדורוב, רק בעידן שללא רשתות חברתיות או סדרה שתציף את הפרשה. אלביד לוקה בפיגור קל, ואז לא הבין לחלוטין עברית. עכשיו אני חופשי. חופשי, אבל אני אלחם. עד הסוף.